אני אסמן רגע וי על הדברים המובנים מאליהם. הדברים המובנים מאליהם שמערכת המשפט היא בעצם השכפץ לחיילי צה"ל, את העובדה שהמתפרעים גם הראו את מצבם של אותם חשודים, את העובדה הנוראית שלא פורצים למחנות צה"ל, אבל זה החלק הקל. כל אלה שמנסים להשוות בין אלה עברו על החוק בפריצה למחנות צה"ל, והקפלניסטים עברו על החוק... נתניהו בישיבת הממשלה. הסיפור כאן הוא סיפור אחר לגמרי, וצריך להגיד את הדברים. ההפגנות הן הפגנות של אזרחים נגד החלטות של שלטון, זאת המשמעות של דמוקרטיה. מה שאנחנו ראינו בבית ליד זה שלטון ממשלה שמעודדת ומשתתפת במהלכים על מנת להרוס את שלטון החוק. האנשים האלה שיצאו יחד עם אותם חברי כנסת לא מקבלים את הסמכות של הפצרית או היועצת המשפטית לממשלה לקבל החלטות בתחומי משפט. הם אלה שאם היה ביכולתם היו מבצעים לינץ' מחר בנוח'בה בשלב ראשון, ואחר כך אני לא יודעת לאיפה הם יקחו את זה מכאן. אנחנו שומעים שההבטחה סביב הפצרית תוגברה. זה לא רק זה. המהלך שהתחיל בהפיכה משטרית, נגד גורמי אכיפת החוק, נגד התקשורת האובייקטיבית, כל זה התפרץ בבית ליד. אז להשוות אזרחים שמקבלים את הסמכות של גורמי אכיפת החוק, אותם אזרחים שמפגינים, אם הם עוברים את החוק, הם יודעים שיכול להיות שהם ישלמו על זה מחיר משפטי. הם לא מטריסים נגד הסמכות של גורמי המשפט, הם רוצים לשמור עליהם. וכאן יש שלטון ששולח ומשתתף בערס המערכת הזאת. ההשוואה היא לא בין מי שפרץ לפה, מי שהפר את החוק ככה או ככה, ושכולם צריכים לשמור על החוק. אנחנו באירוע הרבה יותר דרמטי, אנחנו באירוע מסוכן ליסודות של מדינת ישראל. ואלה הדברים שצריכים לאמר.